קודם כל, הסרטונים בנויים מאפיזודות קצרות, וזה מאוד עזר לי להתמקד ולהתרכז בכל נושא, ואז אפשר לחזור ולצפות במה שמעניין ומה שרוצים לתרגל. גם יש דוגמאות שהיא נותנת, היא מלמדת תלמידים ונותנת להם הניסיון שלה. האישה הזאת חיה מוזיקה, היא נולדה לתוך מוזיקה, וכל השיעורים שהיא עברה על בשרה, היא מנסה לחסוך את הקשיים לתלמידים ולהנגיש להם את כל השיעורים שהיא הפיקה. היא ממש פרפקציוניסטית ומקצועית, והיא שמה לב לכל צליל ולכל עיצור ולדיקציה, לא מתפשרת. וזה משהו שאפשר ללמוד ממנה גם כאדם. היא פשוט מעוררת השראה. אני מאוד נהניתי והתרגשתי, ואני מאוד ממליצה לאנשים לצפות, ללמוד וליהנות מהסיפורים.